שלום, אנחנו בדף קמ' ממסכת חולין. אנחנו בדף קמ' עמוד א', בדיבור המתחיל, עוף טמא רובץ על ביצי עוף טהור. הדין הזה ממשיך את העניינים הקשורים לשלוח הקן. אמרנו הפרק קצר, מאוד יפה, יש בו הרבה אה, עניינים שאנשים שואלים ולכן כדאי להתבונן בכל הפרטים המופיעים לאורך הדפים של הפרק הזה. למדנו במשנה בדף קל"ח עמוד ב', שעוף טמא רובץ על ביצי עוף טהור. חז"ל כדרכם לומדים משימושי הלשון שהתורה כותבת עניינים רבים, דוגמה. כתוב כי יקרא כאן ציפור, התורה לא ציינה איזה ציפור, ציפור טהורה, ציפור טמאה, ובהם רובצת על האפרוחים או על הביצים. התיאור הזה הוא לכאורה תיאור סתמי, אבל שואלת המשנה, עוף טמא, לא שואלת, אומרת, עוף טמא רובץ על ביצי עוף טהור, כאשר עוף טמא רובץ על ביצי עוף טהור, כמו שאנחנו מכירים למשל שהעורב מפקיר את גוזליו, את, את, ביצ, את ביצותיו ובאים, באה ציפור החרב ודוגרת, אז יכול להיות מציאות שבבוא אדם ויראה עוף טמא רובץ על ביצי עוף טהור, או עוף טהור שרובץ על ביצי עוף טמא, וישאל את עצמו האם זה מה שהתורה דיברה עליו? אומרת המשנה, פטור מלשלח. צריך שיהיה גם עוף טהור. וגם ביצים של עוף טהור, ועל זה דנה הגמרא. אומרת הגמרא, בשלמה עוף טמא רובץ על ביצי טהור, בה ציפור וליקה. כלומר, אם עוף טמא רובץ על ביצי עוף טהור, אני מבין למה הוא פטור משלוח הקן. כתוב כי קרה כאן ציפור, וציפור צריך להיות טהור. אלא עוף טהור רובץ על ביצי עוף טמא הציפור, לכאורה יש לנו ציפור, ציפור טהורה. ועל זה אומרת הגמרא כדאמר רב כהנא, תיקח לך, ואת הבנים תיקח לך, מה עושים עם הביצים? עונה רב כהנא, ולא לכלביך. אתה צריך להשתמש, ולא שלא שזה לא יהיה ראוי למאכל, אלא לכלבים. אך הנמי גם במקרה שלנו, תיקח לך ולא לכלביך, מאחר שהביצים הם של עוף תמם, לא ראויים בשבילך, אלא רק לכלבים, ולכן פטור מלשלח. שאלת הגמרא ואיכה איתמר דרב כהנא, היכן כתוב את הממרה הזאת שאמר רב כהנא? אומרת הגמרא, כבר הייתה מפורטת יותר. דתניא, אם טרפה חייב בשילוח. אם האם היא כזאת שלא עתידה לחיות, חייב בשילוח גם ציפור כזאת. נפוחים טרפות פטור משילוח. מנה הנמילא, היכן נלמד העניין? אמר רב כהנא, כתוב מהמקור מה שדיברנו עליו, והמרקירה תיקח לך. ואת הבנים תיקח לך, שיהיה ראוי לך לאכילה. לאחר שהם לא ראויים לאכילה, אז אי אפשר לקיים בהם את צוות שילוח תיקח לך, ולא לכלביך. ולהקיש אם טרפה לאפרוחים. מה אפרוחים טרפות פטור מלשילוח? גם אם טרפה, נמי, פטור מלשלח, עדין זהה ושניהם, קמ עמוד ב. עונה הגמרא, אם כן ציפור למעותה עוף טמא לעמלי. אם כן, למה צריך לומר ציפור, את רואה הייתה צריכה לכתוב כי היא כאן ציפור. למד אותי שדווקא ציפור טהורה ולא, ולא, ולא ציפור טמאה, הייתי יכול להסתפק בלימוד. מה אפרחים טירפות פטור משילוח? גם אם טירפה פטור משילוח, אותו דבר, יכולתי לנהוג גם כן במקרה הזה. מאחר שהאפרחים טמאים, אין בהם מצוות שילוח הקן, גם אם טמאה, אין בהם שילוח הקן, למען צריך... יתורים בפסוק כדי ללמד את שני הדברים, והתניא אם אפרוחים טרפה חייב בשילוח. כלומר <coughs> רבייה אחי אחי כאמר, אפרוח שאימן טרפה חייב בשילוח, הבריתא בעצם פוסקת שאפרוח שהאימא שלו היא טרפה חייב בשילוח מאחר שאפרוחים עדיין ראויים לאכילת אדם. כאן לפנינו שלושה דורות, רב הושעיה, רבי ירמיה, רבי זירה, שבפרטי הדין הזה ממשיכים ומקשים קושיות. כל הקושיות נותרות בספק, ולכן הרמב״ם יפסוק בספק הזה, כפי שנציין עוד רגע. בא רב הושעיה, שואל רב הושעיה, דור שני לאמוראים, רבי ירמיה שלאחריו דור שלישי, רבי זירה, הפוך, סליחה, בא רב, רבי זירה, רבי זרע הוא בעצם דור שלישי, רבי ירמיה דור רביעי, רב ראשי היה דור שני, לא ממש לפי הסדר, אבל בכל מקרה אנחנו פוגשים פה של שלושה סוגי שאלות שמגיעות לאותה נקודה של, של השאלות באותו עניין שנשאלות ואין תשובה. הושיט ידו לקן ושחט מאות סימנים, מה קורה כאשר אותו אדם מכניס את היד לקן, ושוחט חלק מהסימנים, עדיין הציפור לא נקראת שחוטה. מי אמרינן כיוון דאילו שביק להו מי טרפה, ועינן לך ולא לכלביך, או דלמה כיוון שבידו למגמר שחיטה, תיקח לך קרנה בבחייו בשילוה. נסביר את השאלה. האם אנחנו נאמר, אם אני יניח את האפרוחים כך, הרי אותם מבורחים למעשה אינם לא יחיו, כך מאחר שהוא שחט חלקם. האם אני אגיד, כיוון שהם לא יחיו, אז הם בעצם טריפה, ואז אנחנו נקרא לזה תיקח לך ולא לכלביך, כי הרי אסור לאכול, זה טריפה, ורק רק הכלבים יכולים לאכול. או שנגיד צד הפוך. מאחר שבידו לסיים את השחיטה, אז זה כן שייך, זה כן נקרא דבר שאתה יכול לקחת לעצמך לאכול. מאחר שיש פה שני צדדי ספק, הגמרא נשארת בתיקו. איך להתבונן על הסוגיה הזאת? גם רבי ירמיה, כדרכו, שואל צרו שאלות. מתלית <coughs> מהו שתחוץ? צריך שהאם רובצת על האפרוחים. מה קורה אם יש איזה מתלית שמפרדת בין האם לבין האפרוחים או הביצים? מה קורה עם הכנפיים, הכנפיים עצמם שנחשבים מגופו של הציפור, של הציפור, האם כאשר הם מונחים בינה לבין הבצים או האפרוחים, הם נחשבים כחציצה? מה קורה אם יש להם ביצים מוזרות? מה זה ביצים מוזרות? ביצים שלא אמור לבקוע מהם אפרוח. והן נמצאות שם בין הביצים הראויות לבין, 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 לבין האם, האם זה נחשב חציצה? שני סדרי ביצים. זו על גב זו, מהו? מה קורה כאשר הם מונחות כמה אה, סדרות של ביצים, ואז בעצם משולחת ציצה בין סדרת הביצים התחתונה לעליונה, האם צריך שיהיה ממש שהיא תרבוץ על כל הביצים כולם? והשאלה האחרונה ששואל הרבי ירמיה בצורך השאלות, זכר על גבי ביצים ונקבה על גבי זכר? מה קורה כאשר <coughs> הזכר רובץ על הביצים והנקבה רובץ לגבי הזכר? האם גם פה נאמר שזה נקרא אם רובצת על האפרוחים? גם, גם השאלות הללו נותרות בתיקו. באי רבי זירא, יונה על ביצי תסיל. תסיל זה עוף טהור שדומה ליונה. מהו? תסיל על ביצי יונה, מהו? זאת אומרת, מה קורה כאשר <coughs> שיונה שרובצת על ביצים שלא שייכות לה, או להפך? אמר הבאי, בוא ננסה לבדוק את השמה, עוף טהור רובץ על ביצי עוף טהור, וטהור רובץ על ביצי עוף טהור. אמרנו פטור משילוח, כאשר יש משהו שהוא לא, לא ראוי, אז הוא פוטר משילוח. אבל הנה הגמרא, מה, מה זה קשור? זה טמא וטהור, פה מדובר בטהור וטהור, גם התסיל רוב עוף טהור. הנה הגמרא, אולי מדובר בקורא, אולי מדובר בעוף הזה שנקרא קורא, שהוא רובה דרכו לרבוץ על כל הפרחמים האחרים. בכל מקרה, הגמרא באמת גם פה אה, לא פושטת את הספקות. ולכן הרמב״ם פוסק בשולחן ערוך בסימן צדי ב' פוסק שאם מקליט מפסיקה בין האם לקן, אז הוא כן משלח, אבל ההבדל הוא כזה. גם במקליט מהו שתחוץ וגם בכנפיים מהו שיחוצו, ביצים וזרועות, שני סדרי ביצים, זכר גבי ביצים, יונה על ביצי תסיל, כל השאלות ששאלנו, צריך האדם לקיים מצוות שלוח הקן. כן. אבל...